הייתה ההריסה הקודמת של סוסיה. כדי למנוע הריסה נוספת, אשר עלולה להתרחש בכל רגע, יצאו כ-1,000 איש ואישה להפגין. תושבי הכפר, היושבים על אדמותיהם החקלאיות מאז שגורשו ב-1986 מהמערות בהן גרו, הגישו תוכנית מתאר ובקשה להכרה בכפר, אולם זו נדחתה. התוכנית נדחתה בנימוקים מחפירים, בין השאר שהכפר קטן מדי מכדי להיחשב לישות עצמאית, כשמאחזים קטנים יותר מהכפר הזה מוכשרים כל העת. אנחנו רואים שזה קריטריון מפלה, זה לא קריטריון שחל על כולם. אמרו שהם יהיה להם טוב יותר בעיירה יאטה הסמוכה. זה טיעון שאף פעם לא אומרים ליהודים יהיה לכם טוב יותר בעיר, בוא נעיף אתכם מהכפר. מה עוד שלהרחיק חקלאים מהאדמות שלהם, זה בטח לא יעשה להם טוב ובטח לא צודק. מעבר לגזענות שבטיעונים אלו, הם גם מוכיחים את התפיסה הקולוניאליסטית של השלטון, אשר מעוניין להשאיר בידיו יותר אדמות עם כמה שפחות פלסטינים עליהן. לראיה, הפלסטינים אינם מיוצגים בוועדות התכנון והבנייה. תושבי סוסיה וארגוני זכויות אדם עתרו לבגץ נגד דחיית התוכנית וצווי ההריסה שהוצאו למבנים. השופט סולברג החליט לא לתת צו ביניים בבגץ הזה. זאת אומרת, בעוד שדנים על עתיד הכפר, אפשר במקביל להרוס אותו. זה משהו שהוא די חריג, אבסורדי, לא צודק, וזה עוד חלק, עוד היבט במחאה פה. גם האיחוד האירופי וארצות הברית התבטאו בחריפות נגד ההריסה וכוונת הטרנספר. בזכות הלחץ הציבורי, נמנעה ההריסה עליה הודיע המנהל האזרחי. נראה שההריסות לא תתבצענה עד להמשך הדיון המשפטי. סוסיה לא לבד, העולם עם סוסיה, הישראלים עם סוסיה, פלסטינים בכל מקומות עם סוסיה. והסיבור זה לא סיבור רק סוסיה, מתחילים בסוסיה ואחרי זה מגיעים בהרבה מקומות, הרבה כפרים פלסטינים, יהיה פשוט להרוס את האם הורסים סוסיה. ואני מבקש מכם לא לתת לדבר הזה יקרה, זה דבר נגד החוק העולמי, נגד זכות אדם. We are not going anywhere. We are not leaving. We are here for justice. We are here for peace. We are here.